ברוכים הבאים ל-E-School, לקבוצת סייט, ארט ווב טכנולוגי. אנחנו ממשיכים בנושא חדש שאנחנו נפתח פה, בנושא של ה-JQuery, יכול למצוא אותו כאן. מה שאנחנו נעשה ב-JQuery הוא נושא מאוד מאוד גדול תחת ה-JavaScript, אז אנחנו לא בעצם נלמד את ה-JQuery, אלא כל פעם שנראה שאלה בפורום, אנחנו פשוט נענה עליה, נעשה על הווידאו, וככה אנחנו בעצם נתמוך בכל המשתמשים. אז השאלה הראשונה הייתה איך להזיז דיב באנימציה ימינה ושמאלה, ואין צורך לעשות את זה בג'אבסקריפט. ה-JQuery יש לו ספרייה מאוד מורחבת של אנימציה וכל מיני דברים שממש כבר קרובים לפלאש, אז אין צורך לכתוב אותו מחדש, פשוט כדאי להכיר את ה-JQuery. אנחנו ננסה לעשות את הפעולה הזאת, אוקיי? לקחת את הדיב הזה וכל מה שבתוכו, פשוט להזיז אותו שמאלה וימינה. אז אני בניתי פרויקט בוויז'ואל סטודיו 2008, כמו תמיד, מכיוון שזה רק HTML ו-JavaScript ו-JQuery, זה בעצם לא כל כך משנה אם זה וויז'ואל סטודיו, כי אין פה שום קוד של הסרבר או קצת שרת. אז איך אנחנו מתחילים? אז יש לנו את הפייל default ASPX. מה שחשוב זה להוסיף את הספריות של ה-JQuery ולעשות להם לינק. שימו לב שהסדר פה חשוב. JQuery JS צריך להיות ראשון, UI Validate ו-Message. אם תעשו את זה הפוך, תקבלו אירורים. כי פייל אחד תלוי בפייל השני. אז הסדר פה הוא חשוב. אז אחרי שאנחנו הוספנו את ה-JQuery, את הלינקים של הספריות, אוקיי, JQuery זה ספריות שכתובות בג'אבסקריפט, ואנחנו נבנה את הפרויקט הקטן. אז מה שעשיתי כאן, הגדרתי איזה קופסה, div, אוקיי? עשיתי לה סטייל של 150x150 עם צבע בקראונד של צהוב, אוקיי? זה ה-CSS וזה ה-div. בתוך ה-div שמתי HTML טקסט ושני כפתורים מכאן. זה הטקסט והכפתור זה זה. אז שני כפתורים וטקסט. עכשיו, מוסיפים בג'אבסקריפט on-click ואז יוצרים אזור של ג'אבסקריפט. Script type, JavaScript, language, JavaScript. שני פונקציות, אחד move left ושני move right. כשאני לוחץ על הכפתור button 1 הוא יפרוץ ל-move left, ובאתם 2, פרוס למוב רייט. ופה זה השפה של ה-JavaScript, של ה-JQuery. אז דולר, גרשיים, עכשיו, זה ה-ID של ה-Div. אם הייתי רוצה להתייחס לקלאס, הייתי עושה נקודה. ואני רוצה להתייחס ל-ID, אוקיי? של הבוקס, ואני רוצה להזיז אותו, אז אני עושה בוקס, ID, נכון? נקודה animate, אוקיי? ואז אני משחק עם המרג'ינג שלו, אומר לו מרג'ינג left, מינוס שווה left, ומינוס ופלוס שווה 50. זאת אומרת שבעצם אני, כמו ב-C++, זה פלוס שווה, או מינוס שווה, ובעצם מזיז את המרג'ין שמאלה. שימו לב לגרשיים ולתחביר. וזה הולך ככה. אוקיי. יש גרשיים כמו מסולסלות כאלו. ואז נקודה פסיק. עוד מה שעשיתי זה פשוט לקחתי את הטקסט הזה ועשיתי לו הסמיים זזים שמאלה ימינה. וזה הכל. לא צריך להשתמש בסט טיימאוט או משהו כזה, פשוט
יש הרבה הרבה אנימציות שאפשר לעשות ב-JQuery. למשל, אנימציה כאן, באתר הזה מראה איך עושים סליידר. אוקיי? איך עושים סלייד, למשל מי שרוצה. ויש המון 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 סוגים של אנימציות. אתה יכול, למשל, אם יש את הקטע הזה ורוצים לעשות לו, להציג אותו, לא להציג אותו, שוב, כמו ויזיבל או לא לויזיבל, אבל באנימציה, עם פיידינג אין, פיידינג אאוט, גם אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. אנחנו גם נראה וגם נענה על בקשות. אז תודה שצפיתם בווידאו שלנו, אני מקווה שזה עזר לכם, להתראות.